רציתי להכיר את סבתא שלי. הסבתא היחידה שלי. אבא שלי אמר שהיא לא הרבתה לדבר על עברה. ההורים לא דיברו, והם, הילדים, פשוט לא שאלו. ביקשתי ושכנעתי. והנה, היא מסכימה לספר לי ולכם את סיפורה. רושם בתוך יומן מסע להתערבב. סבתי, ילידת 1922, נולדה וגדלה בפולין. הייתה רביעית מבין 6 אחים ואחיות, ניהלה עם משפחתה חיים נורמליים עד תחילת המלחמה בשנת 1939. לאחר שהיא ומשפחתה ברחו לרוסיה בשנת 1940, הם היו מוגנים תחת הסכם ריבנטרופ-מולוטוב. ואנחנו היינו ברגצ'וב, היה לנו טוב שם, עבדנו כולם, אבל מלחמה התחילה שוב ב-41. ושוב ראינו הפגזות, תקף הם הפגיזו את העיר. אז ההורים, הם לא רצו ללכת, הם אמרו, נחכה, אולי לא יעשו לנו שום דבר, נחכה. וככה הם נשארו, ההורים. ואני גם נשארתי. למחרת, אבל בלילה הזו, הראשונה, היו כל כך הפגזות חזקות על העיר רגצ'וב, שאי אפשר היה לסבול. אז לב אח שלי אמר, בא חבר, גם, עוד אחד חבר, שההורים גם נשארו, לא רצו לצאת. אז הם שניהם החליטו, נלך. ההורים לא רוצים, אנחנו נלך. זמן קצר לאחר שסבתי ואחיה ברחו, אחיה לייבו גויס לצבא, והיא נשארה לבד עם משפחה קומוניסטית שהכירה מרוגצ'וב. המשפחה הקומוניסטית מצאה לסבתי עבודה בסניף הדואר באורל. ושם היה דואר, סניף, ואני שם עבדתי טלגרפיסט. פתאום אני ככה נמצאת שם, נכנסו 2 בחורים, אני ראיתי שזה הם גם לא מרוסיה. התחילו לדבר איתי וכל יום הם באו לקנות משהו שם כדי לראות אותי. ואחת התאהב בי. סבא שלך. התאהב בי, אז הוא התחיל לבוא אליי. והביא לי, אני לא אשכח את זה. הוא הביא לחם לבן. מאיפה הוא לקח לחם לבן אני לא יודעת. מאיפה הוא לקח. ואני הייתי מבסוטה, לחם לבן, תמיד אכלתי לחם שחור. זה היה לא שהוא הביא לך לחם לבן? כן. פתאום אני מקבלת טלפון מהאישה שהיא עבדה בדואר עם העיתונים. היא מתקשרת אליי ואומרת שאח שלי התקשר אליי, אליה, הוא רוצה לדעת איפה אני. אז אני שמחתי מאוד שהוא מצא אותי, ואני תקף התקשרתי אליו שאני בריאה שלמה, תבוא אליי. הוא בא. ב-1946 אמרו שאתם יכולים לנסוע בחזרה לפולין, כל הפולנים. חזרנו לפולין, מצאנו גם, אבל לא תקף, זה גם לקח חודש עד שהגענו לפולין. ידעתם שההורים כבר אינם, שלא נשאר... שחזרנו הביתה לפולין. כל הזמן שהייתם ברוסיה לא ידעתם... לא ידענו שום דבר. יש לי משפחה גדולה, ברוך השם, כולם בריאים, שלמים וטוב להם, ואני יחידה עברתי הכל. אז זהו, זוהי סבתי, וזו נקמתה הפרטית באלה שמנעו ממנה את משפחתה ואת נעוריה. היא ניצחה אותם, בנתה ארץ, בנתה בית,
בנתה משפחה שתמשיך לזכור את קורותיה ואת קורות משפחתה שאיננה להמשך הדורות. אני כרוח חרש ימים עוברת